רגע אחד. בואו נראה איך עושים פה פוקוס. איפה אני קיבליתי? אוקיי. ערב טוב. אני לא יודע אם קראתם את הידיעה המרעישה של השבוע האחרון. מחירי הנייר עולים. צריך להדק את החגורה. אני למשל החלטתי למנוע בזבוז נייר על ידי הקטנת הבריסטולי. זהו, את יכולה להעביר דף. נו, מה? ל"ג בעומר שמח. נו, עשיתם מדורות, עשיתם קרטושקס. אני לא שואל באמת. איכשהו בחג הזה ילדים פתאום מגלים עניין אדיר בעיצוב פנים ואסתטיקה. אבא, הספה הזאת היא נורא מכוערת. תקועה פה בסלון, החלטנו לשרוף אותה. בתור ילד. וגם עכשיו שאני עושה מדורות לילדים שלי, תמיד ליד המדנה, המדורה הקטנטנה שלנו, יש איזה מדורה ארסוואטית, גובה 60 מטר. היא מורכבת מהשכונה. כל הילדים מהמדורות הגמדיות מתאספים סביב, מסתכלים על הפלא הזה, חושבים לעצמם בשקט. למה של אבא שלי כל כך קטן? אגב, בתור ילד, אני הייתי האידיוט היחידי שהיה מוציא את הקרטושקס מהמדורה אחרי הכיבוי צופי. אידיוט. חמלי. מינויים חדשים במטה של הליכוד, ארץ יטפל במיעוטים ואריק שרון יטפל בחרדים. לא עדיף לנסות לדבר איתם קודם? אוהדי הליכוד בחצור הגלילית התנפלו באהבה על שרה נתניהו, הפילו אותה ארצה וגרמו לה שבר בידה. בכל מקרה, לא צריך לדאוג לה, היא מסודרת, יש לה פרוטקציה ביד שרה. נשיא המדינה עזר ויצמן אמר שהוא לא ישן בלילות בגלל חוסר הזהות היהודית של הנוער. מה, כאילו? הוא נכנס למיטה, מנסה להירדם, כאילו, מתהפך מצד לצד, מדליק את האור. קורא עיתון, סוגר את האור, מנסה לחשוב, קם, שותה משהו, חוזר למיטה. ואומה אומרת לו, מה יש עזר? הוא עונה לה, לא יודע, או שאכלתי משהו, או שזה חוסר הזהות היהודית של הנוער. אני לא יודע. אני ידיעה מרתקת מהעיתון, מסתבר ששלושה מילדי זוג חרדי נולדו כל אחד מגבר שאיננו הבעל. כל אחד מגבר אחר, העובדה הזאת התגלתה באופן מקרי בעת איזו בדיקה רפואית. הנה אישה צדקת, שמצוות פרו ורבו כל כך חשובה לה, שגם כשבעלה לא בבית, היא ממשיכה לקיים אותה. בכל אופן נמסר שהמשפחה לא יודעת כלום, המשפחה עצמה, וחיה באושר עד היום. זאת אומרת, עד היום, עד עכשיו, כי מעכשיו כל המשפחות החרדיות חיות בחרדה, כי נורא מעניין מי זה יכול להיות, לא? אני לא... אגב, כשהמשפחה הזאת יושבת בפסח, יש משמעות נוספת לשיר. ארבע אמהות, שלושה אהבות. אני אספר רק את זה. אישה בת 73 התלוננה שנפל עליה לוח אלקטרוני של משחק בינגו, ומאז יש לה התקפות פתאומיות של אורגזמות. על מה בדיוק את מתלוננת, גברת? איפה הלוח הזה? כאילו, איפה לעמוד? מה צריך לעשות? אנשים מקנאים בה. הולכת ברחוב, פתאום... בינגו! מכשיר חדש מנטרל נודניקים בטלפון. זה משהו חדש, המצאה אדירה. זה מכשיר חדש חכם מאוד, שהוא מנתק את הטלפון באופן דיסקרטי, כל פעם שבעל הטלפון מורה לא לעשות את זה. אני לא רוצה לקחת את הפרנסה מאף אחד, אבל יש שיטה אחרת. הלו? לא יודע, זה שטותי כזה. איראן, שמעט מאוד תיירים מגיעים אליה מאז המהפכה האסלאמית, מזמינה תיירים מכל העולם לבקר בה. תשמע, רפסנג'ני, תודה על ההזמנה, אבל באופן אישי אני כאילו מעדיף לחכות שתמות. זאת אומרת, אני מקווה שאתה לא נעלב, אבל אני ממש חושב שצריך... סליחה, סתם אני צוחק, אתה יודע, עזוב, לא. מחקר חדש קובע שתינוקות מכבי? תינוקות שמרבים למצוץ מוצץ מגומי. גדלים להיות למצוץ מוצץ מגומי בארץ, במיטה, על יד הזה, כמה פרטים. התינוקות האלה שמוצצים מוצץ גדלים להיות מבוגרים טיפשים יותר מאלה שאינם מרבים למצוץ. האמת היא, אני לא זוכר אם הייתי תינוק מוצץ, וזה די מטריד אותי. יש לי כאן פלאפון, אני אדבר ישר הביתה.
הלו, אמא מדבר גידי, תגידי, שהייתי תינוק, היה לי מוצץ בפה כל הזמן? עד איזה גיל? 13? וואלה, באמת? והפסקתי? באמת? ומי נתן לי את הדובי הזה? באמת? עד מתי היה לי את הדובי? עד הצבא? באמת? מה היה לי בצבא? מיקרופון? באמת? מה יש לי עכשיו? באמת? עד מתי אני אשתמש בנייר המגולגל הזה? באמת? ואיך אני כאילו גומר את הקטע הזה? באמת? מה, לא היה צריך להתחיל אותו בכלל? באמת? אז ביי. רחל! היה פעם שיר. רחל ליאני מבית שאן התלוננה שהיא קנתה שקית עוף קפוא של מפעל המזון עוף טוב ומצאה בו באמת עוף קפוא, אבל עם ראש וקרבולת, היא כל כך הזדעזעה שהיא לא יכולה לאכול עוף יותר. גברת לחיאני, בואי נפתח את זה שנייה, רוצה להסביר לך משהו. כאילו עוף קפוא זה כאילו תרנגולת מתה. כאילו הראש זה חלק מהתרנגולת, כאילו אין לולים שיש תרנגולות בני החלק הזה. זה עוף, זה תרנגולת, רק, אתה יודע, ככה זה, זה כולו. הוא בא עם רגליים, ציפורניים, יש לו את הרקב. משרד הבריאות מזהיר מקניית גבינות פיראטיות שנמכרות בשווקים. זה מאוד קל לזהות גבינה פיראטית. יש לה דגל שחור עם ציור של גולגולת. לפי סקר שערכה רשת המשביר לצרכן, הגבר הישראלי מעדיף את אשתו בבגד ים שלם. ונשים אחרות בחוטיני. אז יכול להיות מצב שגבר בא לים, רואה שפה בחוטיני, ניגש אליה, יו, איזה יפה, את רוצה לצאת איתי? יוצאים, מתחתנים. אחרי החתונה אומר לה, דורית, אמרתי לך אלף פעמים, לא רוצה לראות אותך בחוטיני. שמעת אותי? תעזוב אותי, משה, אני רוצה ללבוש חוטיני. רבים, מתגרשים, כבר לא נשואים. הגבר בא עוד פעם לים, פוגש את דורית. אותה אחת שהיא כבר לא אשתו, אומר לה, יו, דורית, איזה יופי של חוטיני, רוצה לצאת איתי. אז הם יוצאים עוד פעם ושוב מתחתכים, מתחתנים. וככה האייטם הזה נמשך עד סוף הימים. ואני עומד פה, אני הבן אדם שאמר לכל הכותבים בכל המערכת הזאת, תעזבו את הבדיחה הזאת. לא, לא, תעמוד, תעמוד, תגיד את זה, זה נהדר, זה נהדר, זה יופי, זה נורא מצחיק. אמרתי להם מה מצחיק שגבר רוצה אחת עם חוטיני. לא, תעמוד, מצחיק, תעמוד, תגיד את זה, מצוין. מדענים משוויץ פיתחו שיטה חדשה להגדלת חזה באמצעות שמן סויה במקום סיליקון. סוף סוף יהיה לנו ציצי מהצומח. זה, בסדר. יש עוד דברים. על אריזה של חיתולים מדגם חדש ומשופר מאוד. כתוב, עד 15 קילו. כאילו, עד שלא מתמלא לו החיתול ב-15 קילו, לא מחליפים לו. זה יכול. אמא! בראשון, לא. בראשון לציון נערכה תחרות הסבתא היפה. הסבתא היפה, תחרות בראשון לציון. הגיע הזמן להפסיק להתייחס לסבתות כמו אל אובייקט מיני, יש להם גם אישיות. מספיק עם זה. ולעוד ידיעה מהעיתון, מהחודש, זה מרתק, הנחת קשיש בכל קווי האוטובוס. אני לא מבין בשביל מה להניח קשיש בכל אוטובוס. כאילו, מה? אני גם חושב שזו בדיחה לא רעה. לסיום, חדשות מתחום הכלכלה, כל נושא הגז הטבעי יעבור בקרוב לידיים פרטיות. האמת, לא ידעתי שעד עכשיו הנודים שלנו היו שייכים לממשלה. אבל עכשיו שזה עובר...